אנחנו נמצאים עכשיו בתחילתו של ספר ויקרא. פרשות ויקרא וצו מפרטות הרבה מאוד קורבנות, את כל הדינים שלהם. פרשת ויקרא יותר עוסקת בהיבט של הקורבנות, מה האדם צריך להביא, מתי ואיך, ומה הוא צריך להביא. ופרשת צו עוסקת יותר בצד של הכהנים, איך בדיוק מקריבים ומה כל הדינים של הקרבת הקורבנות. ולכאורה קורבנות ממש רחוקים מהעולם שלנו, אנחנו לא מקריבים קורבנות ואנחנו לא כל כך מתעסקים בכל העולם הזה. אבל אם אנחנו מתבוננים במהות של הקורבנות, אנחנו יכולים לקחת מהם הרבה מאוד יסודות לחיים שלנו. אחד הקורבנות שנמצאים בפרשת צו זה קורבן התודה. ובאמת מי מאיתנו לא מרגיש צורך לפעמים להודות להשם על אירועים טובים שקרו לו בחיים. על כל דבר אנחנו יכולים להודות להשם. אבל התורה ממסדת את העניין הזה ומגדירה את הצורך שלנו להודות להשם ואיך מודים להשם. באמת קורבן התודה מוכר לנו מהתורה, כבר מהסיפורים הראשונים של התורה, היה לאנשים צורך להודות להשם. עוד לפני שהשם ציווה עליהם להקריב קורבן תודה, האנשים הרגישו צורך להביא להשם משהו כתודה. קין והבל הביאו קורבנות להודות להשם על ההצלחה שלהם, על הפרנסה שלהם. נוח הקריב קורבן תודה כשהוא ניצל מן המבול. ובאמת הרבה אנשים מרגישים צורך להודות להשם. אבל יחד עם זאת גם צריך לחנך אנשים להודות להשם. ולכן התורה ממסדת את קורבן התודה, והיא מלמדת אותנו קודם כל שצריך להגיד תודה. הדבר שני, איך עושים את זה. אז על מה באמת אנחנו חייבים להביא קורבן תודה? אז חז"ל מסבירים לנו שלא על כל דבר שקורה לבן אדם הוא בא ומקריב קורבן תודה, אלא בעצם הם לומדים ממזמור קופ"ז בתהילים מצבים של קושי מאוד גדול, כמו הליכה במדבר או נסיעה בים או יציאה ממאסר או ריפוי ממחלה קשה, והם מגדירים שאלה המצבים שעליהם בן אדם צריך להגיד תודה ולהקריב קורבן תודה, או בימינו לברך הגומל. אבל איך בן אדם מודה להשם? קודם כל הוא צריך להכיר בטוב שקרה לו. דבר שני, הוא צריך לספר את זה, להגיד. אבל מעבר לזה, יש עניין בלהביא משהו, בלהביא קורבן תודה. והתורה מלמדת אותנו שמעבר להביא קורבן להשם, שזה רק בין האדם להשם, צריך במהלך ההקרבה של הקורבן הזה לשתף עוד אנשים. בן אדם שמביא קורבן תודה צריך להביא המון לחמים, והוא זובח בשר, ואז בעצם יש לו סעודת הודיה שהוא צריך לגמור אותה מהר מאוד. וככה קרבת הקורבן הופכת לסעודת הודיה שבה הוא חייב לשתף עוד אנשים ולספר לכולם על מה שקרה ואיך שהוא ניצל, וכך בעצם ההודיה נשארת לא רק בינו לבין השם, אלא הופכת לאירוע ציבורי שבו הוא מודה וכולם יודעים שהשם עזר לו. העניין של לספר ברבים על הצלה שקרתה היא עניין מאוד מאוד חשוב ומגדיל את שם השם בעולם, ובקורבן פסח זה אחת הדוגמאות הטובות לקורבן תודה לאומי שבו כולנו אומרים תודה להשם על ההצלה הלאומית.